עזוב את הדגל. הלו! הלו, אדוני! עורב! אנרכיסט! הלו! מה זה? עזוב את הדגל, בכלל... אני אספר מה לשמור שם. אני בשוק. לא. עורב! עורב, מה? אני בהלם. אני בשוק. קראו לי את כל הדגל. אהו, זה דגל ישראל. נכון שיש לנו קרע במדינה, אבל למה אתם קוראים לי את הדגל שלי? יו, איזה אגרסיבי. יו. אהו, זה הדגל שלי. אהו. הוא גנב לי. הוא קרא לי אותו לגזרים. האמת, בדיוק כמו שהמדינה שלנו כרגע קרועה לגזרים. יואו! בואי נה, אתה ממש רוצח סדרתי. סבתא, תראי מה הוא עושה. יואו, אני בהלם. טוב שזה... יואו. אהו.